דיאטה זה לא דבר שמחזיק לאורך זמן, אוקיי? דיאטה זה דבר שאנחנו מתחילות אותו בשיא המוטיבציה. אנחנו מיום ראשון דיאטה ואני לא אוכל יותר שוקולדים ואני לא אוכל יותר בורקסים. אנחנו עם ים מוטיבציה, יומיים, שלושה, חודש, התותחיות, חצי שנה, ואז בום עולות חזרה. למה? כי מוטיבציה זה דבר מתעתע, דבר שגורם לנו לחשוב שהנה, עכשיו לאורך זמן אני אתמיד. אז אין דבר כזה, אי אפשר לבסס שינוי על מוטיבציה, ואי אפשר גם לבסס שינוי על כוח רצון. אני בכלל אוהבת את המילה כוח רצון, למה צריך להכניס כוח לתהליך? ואני בעצם מציעה לכם היום לבוא להתבונן על זה, על תהליך הרזיה, תהליך עברה. הדבר הראשון שגיליתי בכל התהליך, בכל המחקר שעשיתי, זה חוק טבע שטבעי לנו להיות בריאות. זה טבעי, זה ממש טבעי, בריאות לא מייצרים. אנחנו נולדנו בריאים, טבעי לנו להיות בריאים, טבעי לנו להיות רזים, טבעי לנו להיות אגב שמחים גם. אבל מה קרה עם השנים? אנחנו מכסים, מכסים בזבל. מלא זבל, עוד מעט נדבר על כל מיני סוגים של זבל. ואז מה קורה כשאנחנו מכסים? אנחנו לא נותנים לבריאות, למצב הטבעי שלנו, להתבטא החוצה. אז קודם כל אתם חייבות להבין שבריאות לא באה בקושי. בריאות קיימת, כל אחת כאן יש לגוף בריא, רק מה צריך לעשות? צריך ללמוד את החוקים. צריך ללמוד את החוקים שהופכים אותנו להרבה יותר בריאים.